אנחנו עכשיו עוברים אל נושא אחר. מסתבר שהתוכנית שלנו עד תיקרא 50 פלוס. בתוכנית הקודמת ערכנו כאן אישה שילדה אחרי גיל 50, ומתברר שאפשר בגיל הזה להתחיל גם במקצוע חדש, ואפילו אם מדובר בצלילה בארכיאולוגיה ימית. כתבתו של דוד פישר. למרות שאווה גרוסמן מבלה בים התיכון את מרבית ימיה, הים בשבילה איננו אתר נופש וספורט. כאן מקום עבודתה. אווה גרוסמן עדיין איננה מוציאה את לחמה מהים התיכון, אבל ממצאים ארכיאולוגיים כבר יש לה בשפע. היום היא מקווה לחשוף את מדרגות הכניסה לנמל אפולוניה, שכוסה במשך השנים בחול ובמי ים. שנים רבות ליוותה אווה את בעלה רודולף בעבודתו ברחבי העולם. היום רודולף הוא עזר כנגדה. הוא מלווה אותה, עוזר לה לשאת את המסעות הכבדים ומספק לה חמצן לעבודתה. הבנים התחילו לצלול ותמיד רצו שאני אלך לצלול איתם, כי אמרו שזה עולם יפה ונהדר מתחת המים. ועד שהצליחו, ובגיל 49 עשיתי קורס צלילה. כשהייתה אווה בגיל 40, היא התיישבה לצד בניה, למדה ועשתה יחד איתה מתעודת הבגרות. רק טבעי היה שתבקש להמשיך את לימודיה באוניברסיטה. אני לא הייתי צריכה כבר מקצוע, רציתי משהו לתענוג, והתחלתי ללמוד ארכיאולוגיה. תואר שני, למדתי ארכיאולוגיה ימית. בשש בבוקר יוצאת אווה כדי לבחון אם הים מספיק שקט לצלילה. מאוחר יותר מצטרפים אליה חברי הצוות שלה. כולם מתנדבים מסורים שהצליחה לרתום לשגעונה הפרטי, ההולך ומקבל גושפנקה אקדמית. אנחנו התחלנו לצלול בקיסריה מטעם אוניברסיטת חיפה, וזה קסם לי לפנות את החול, ומתחת החול פתאום רואים בנייה או חלקים של אוניות. בעצם עולם שנפתח, שילוב של מעל המים אתה במאה ה-20, ומתחת מים אתה במאה ה-1 או 2 אחרי הספירה. מאוד מרשים. אפולוניה בתקופה הביזנטית הייתה עיר פורחת עם מסחר בינלאומי שעליה נאמר כל הדרכים מובילות לאפולוניה. אווה גרוסמן הייתה הראשונה לגלות שלצד שרידי המבצר הצלבני שעל היבשה יש שרידים של נמל מהתקופה הביזנטית המוקדמת הרבה יותר. אין איש בין החוקרים שהאמין באפשרות שימצא נמל קדום מתחת למים. אווה התעקשה ומצאה. על פי הסקר שעורכת אווה בצלילות החוזרות לנמל אפולוניה, היא מציירת את תמונת הנמל והמבצר בשיא תקופת פריחתם. את הממצאים אווה מנקה, ולאחר מכן היא מסרטטת אותם על פי קנה מידה מדויק ביותר לצורך עבודתה המדעית לקראת התואר השלישי. הממצאים האלו מפתיעים אותך? כן, הם מפתיעים במידה רבה. גולת הכותרת זהו הפסלון הקטן. מדובר בפסלון המתאר את האלה מינרווה, והפסלון הזה, העשוי ברונזה, הוא בעצם הממצא האיקונוגרפי היפה ביותר שנתגלה עד כה באפולוניה. אני חושבת שממצאים שמצאנו עד עכשיו מראים עושר כזה גדול, שאני מתאר לכם שאם אנחנו נחפור פעם את הנמל, שהוא בעצם זה יהיה משהו כמו מצדה, אבל מתחת המים. פוגעת נמל עתיד. זה היבשה, וזה המגן עם הסירה.
נראה שהים תפס את כל העולם שלך. בהחלט, גם את הבישול. הכתבה הזאת נערכה לפני מספר חודשים, והנה, שלשום, צללה אבא, שהיא היום בת 60, שימו לב, בת 60, היא צללה בחוף אפולוניה, וזה הממצא שהיא העלתה. רואים את האגרטל הזה? אם כן, האגרטל הזה הוא בעצם חיקוי לאגרטל מתכת, הוא מהתקופה הרומית, זה בין 2000 שנה לערך. במקור, סיפרה לי אבא, היו פה גם קישוטי מתכת, דמויי צמחים, והוא מרשים למדי, אולי תציצו בו עכשיו עוד קצת מקרוב. ועכשיו לעניין אחר.